הדממה היא נושא שזוכה להתייחסות עמוקה במקורות היהודים. והיום אנחנו נדבר על מדרש שבו מופיעה מילת ציווי שמסמלת את המשמעות הזו בצורה ייחודית. שתוק. שתוק. המילה הזו, שנשמעת לכאורה פשוטה, לשתוק, לא לדבר, נושאת איתה רבדים עשירים של משמעות. זו לא רק קריאה להפסיק לדבר, אלא גם קריאה לעצור, להקשיב, ולחוות את הגבולות של ההבנה האנושית. המושג הזה מאפשר לנו להבין איך מגבלות המילים פותחות לנו פתח לעולם שלם שמעבר להם. המדרש שמופיע בגמרא, במסכת מנחות, דף כ"ט עמוד ב', מציג את הרעיון הזה בצורה עוצמתית. משה רבנו, מי שקיבל את התורה בהר סיני, מוצא את עצמו ברגע יחיד במינו. הוא רואה את רבי עקיבא יושב ודן עם תלמידיו, דורש ומלמד תורה. משה מקשיב בדריכות, אבל לתדהמתו הוא לא מבין את דבריו של רבי עקיבא. הדבר הזה מערער אותו. משה, שמסמל את הידע האלוקי הישיר, פתאום מוצא את עצמו מרוחק מהתורה שנמסרה לו. הוא מתחיל לתהות, האם התורה השתנתה? האם יש כאן חידוש שמנותק ממה שהוא עצמו קיבל? ואז תלמידי רבי עקיבא שואלים את רבם, רבי, מניין לך? מניין לך? ורבי עקיבא משיב להם, הלכה למשה מסיני. התשובה הזו מחזירה את משה לנקודת שיווי משקל מסוימת. הוא מבין שגם אם אופן ההבעה והפרשנות של התורה התפתחו עם הזמן, השורש שלה נשאר יציב. הכל נובע מסיני. אבל עדיין הוא נשאר נבוך מול החוכמה העצומה של רבי עקיבא. מתוך תחושת בלבול ותסכול, משה פונה לקדוש ברוך הוא ושואל, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה ואתה נותן תורה על ידי? תשובתו של הקדוש ברוך הוא ברורה וחדה, שתוק. כך עלה במחשבה לפניי. המילים האלה, כך עלה במחשבה לפניי,
טומנות בחובן משמעות עמוקה. הן לא רק מציבות גבול בין ההבנה האנושית לבין המחשבה האלוקית, אלא גם מצביעות על כך שיש דברים שלא ניתן לתפוס או להבין במסגרת שכלית רגילה. השתיקה כאן היא לא בריחה ולא כניעה, אלא הכרה במגבלות הדעת האנושית. היא מאפשרת לאדם להתבטל מול החוכמה האלוקית ולהיפתח לממדים של הבנה שלא תלויים בהיגיון או במילים. כדי להבין את זה טוב יותר, בואו נתבונן ברעיון הבריאה. בששת ימי הבריאה, הקדוש ברוך הוא בורא את העולם באמצעות דיבור. המילים ויאמר אלוקים מופיעות שוב ושוב. הדיבור מגלם את הכוח שיוצר ומארגן את המציאות. אבל ביום השביעי הקדוש ברוך הוא שובת. חז"ל מלמדים אותנו שהשביתה הזו היא לא רק הפסקה של עשייה פיזית, אלא היא הפסקה של הדיבור עצמו. אבל ההפסקה הזו היא לא מצב של חוסר או של היעדר, להפך. היא מצב של שלמות. כשהכל כבר קיים, המילים לא נדרשות יותר. הדממה היא זו שמכילה את השלמות. וכאן אנחנו מבינים דבר נוסף. הדיבור תמיד מתייחס למשהו מוגדר. הוא מצמצם, הוא ממקד, נותן שם או מתאר. השתיקה, לעומת זאת, שוברת את הגבולות האלה. היא מרחב פתוח שמאפשר לאדם להתחבר למקור של הכל, למה שהוא מעבר להגדרות ולמילים. זו לא רק ריקנות, אלא מצב של התעלות שבו החומריות והגבולות של השפה נעלמים. התלמוד משתמש בסיפור של רבי עקיבא כדי להדגיש שהשתיקה היא לא רק מצב אישי, אלא גם כלי חינוכי. משה הגדול בנביאים הופך כאן לתלמיד. הוא נדרש לשתוק כדי ללמוד. זו קריאה לכולנו. להבין שבלמידה יש רגעים שבהם צריך להרפות, להקשיב ולפנות מקום לחידוש. רק מתוך השתיקה הזו אפשר לגלות את העומק האמיתי של התורה. אבל שתיקה לא שייכת רק ללמידה. היא מופיעה גם במצבים של סבל או קושי. באותו סיפור, משה רואה את סופו הטרגי של רבי עקיבא, שנענש באכזריות על ידי הרומאים. הוא לא מצליח להבין. זו תורה וזו שכרה. זו שכרה.
השאלה הזו נוגעת בלב ליבו של הקונפליקט האנושי. איך ייתכן שסבל כזה יכול להיות חלק מתוכנית אלוקית? תשובתו של הקדוש ברוך הוא היא שוב שתוק. שתוק. כך עלה במחשבה לפניי. תשובת הקדוש ברוך הוא במקרה הזה היא לא הסבר, אלא היא קריאה לאמון. היא מזמינה את האדם להכיר בכך שיש פער בין הצדק האלוקי לבין מה שהאדם יכול להבין. ישנם פרשנים שאומרים שהתשובה הזו לא מבטלת את השאלה, אלא היא מחברת אותה לרובד עמוק יותר, שבו כבר לא נדרשת תשובה שכלית. רובד בו התשובה היא חלק מהקשר שלנו עם הנצח. חזרה בתשובה היא לא תהליך של קבלת תשובות, אלא זה לשוב לתשובה האחת והיחידה לאלוהי. זה לשוב להי, כשההי מסמלת את הקדוש ברוך הוא. כי בסופו של דבר, חוכמה היא כוח מה? כוח מההי, כוח מהשם. אנו מוזמנים להתעלות מעל ההכרה, ללכת מעלה מעבר למסקנות, לתפיסות, לדעות ולאמונות. לא השאלות, אלא השתיקה המנטלית, האמוציונלית, ובכל הרבדים, היא זו שמובילה לקול דממה דקה של הנביא אליהו. בחסידות, השתיקה מתוארת כמצב של ביטול. מצב שבו האדם מפנה את האני הכביכול נפרד, האינדיבידואלי, השונה שלו, את התופעה האגואית, את ההיצמדות לתפיסה שלו, כדי להפוך לכלי להתגלות האמת. רבי שניאור זלמן מלאדי מדבר על כך שדווקא דרך השתיקה האדם יכול להתחבר למה שמעבר לכל מחשבה אנושית. זו לא שתיקה פסיבית, אלא אקטיבית, שממלאת את האדם בנוכחות שאין לה מילים. זו הדרך להפוך את האני לעין. הבעל שם טוב, בכתר שם טוב, הוספות ר' ג' אומר, אפילו מי שהוא באמת אני של תורה ומצוות, צריך להפוך את האני הזה לעין. וכך, כשאנו שומעים את הקריאה שתוק, אנחנו לומדים שזו לא רק דרישה להפסיק לדבר או להישאר בשקט, זו קריאה לפתוח פתח לעולם שמעבר לשפה. השתיקה מאפשרת לנו לעמוד מול האינסוף, לא כדי להבין הכל, אלא כדי להתחבר למה שמעבר למה שאפשר להבין.
בתוך השתיקה אנחנו לא מוותרים על השאלות. אנחנו פוגשים אותן במקום שבו כל העולם מדבר מתוך דממתו. מנקודת מבט פילוסופית, אפשר לראות את ההכרה כרשת עצומה של מילים, מושגים ונרטיבים שצברנו במשך שנים. כל חוויה, כל שיחה וכל מחשבה תורמות את חלקן למארג הזה, ויוצרות את מה שאפשר לכנות מפה של המציאות הפנימית שלנו. יחד עם זאת, המפה הזו היא לא השטח עצמו. וכאן מתגלה הבחנה מהותית. בעוד שההכרה היא מצטברת, היא מאגר של תוכן נרכש, יש משהו עמוק ומהותי יותר שלא נבנה או מצטבר. משהו שהוא פשוט קיים. המשהו הזה הוא דממה. שקט שלא מתייחס רק להיעדר רעש, אלא לאיכות הפנימית של ההוויה שלנו. זה מצב מקורי בלתי משתנה ונוכח תמיד, שלא תלוי במילים, במושגים או בחוויות שמעצבות את ההכרה שלנו. לאורך ההיסטוריה, הדואליות הזו בין ההכרה לשתיקה הייתה נושא מרכזי במסורות פילוסופיות ורוחניות שונות. לדוגמה, בהינדואיזם ובבודהיזם אנחנו מוצאים דגש מתמיד על הצורך להתעלות מעל לרעש של ההכרה, כדי להגיע להבנה עמוקה יותר של העצמי. פטנג'לי מהרישי אומר לנו ביוגה סוטרות שלו, יוגה צ'יטה בריטי נירודה. יוגה צ'יטה בריטי נירודה. במילים אחרות, יוגה, המצב של יוגה, של ייחוד, היא יצירה של התפקוד המחשבתי. בהינדואיזם המושג אטמן מרמז על הגרעין המהותי הזה של ההוויה. ובבודהיזם המונח שונייתה מצביע על ריקנות שהיא לא העדר, אלא מלאות ראשונית. שתי המסורות, למרות הניואנסים השונים שלהן, מצביעות על אמת משותפת. המהות לא נמצאת ברעש ההכרתי, אלא ברקע השקט שמקיים את כל השאר. עכשיו, מה זה אומר מבחינה מעשית? תחשבו על ההכרה כעל מעין ספרייה עצומה. כל ספר מייצג רעיון, זיכרון או מילה שאספנו במשך שנים, במשך החיים שלנו, במשך השנים. זו בלי ספק ספרייה שימושית, אבל היא יכולה גם להפוך למטרד אם אנחנו מבלבלים את התוכן שלה עם המהות שלנו. הדממה לעומת זאת, היא לא ספר בספרייה הזאת. היא אפילו לא החלל שבין המדפים.
הדממה היא המרחב שמאפשר לספרייה להתקיים. במונחים ערביים אנחנו יכולים להשוות את הרעיון הזה עם המחשבות של מרטין היידגר על ההוויה. עבור היידגר, העצמי האותנטי לא נמצא במבנים התועלתניים של השפה היומיומית, אלא בשתיקה האונתולוגית שמתגלה כשאנחנו מניחים בצד את הסחות הדעת הארציות. כאן השתיקה היא לא רק מטאפורה, אלא היא גישה ליסוד הבסיסי ביותר של הקיום שלנו. ההכרה כקונסטרוקציה מצטברת יש לה ערך שלא ניתן לערער עליו. היא מאפשרת לנו לנתח, לזכור, ליצור ולדמיין, אבל היא גם יכולה להפוך לכלוב, לכלא, למקום שבו השטף הבלתי פוסק של מחשבות ומילים מטשטש את המהות העמוקה ביותר שלנו. במובן הזה, שתיקה היא לא דחייה של ההכרה, אלא הזמנה להעמיד אותה בפרספקטיבה, כמו שלאו צה אומר וטאו טה צ'ינג, השתיקה היא מקור לעוצמה רבה. הכוח הזה טמון ביכולת של הדממה לגלות לנו את מה שלא ניתן להביע, את מה שנמצא מעבר למילים. חשוב להדגיש כאן שהשתיקה הזו היא לא פסיבית או ריק במובן המזלזל. במסורות מיסטיות, גם מזרחיות וגם מערביות, הדממה נתפסת כבסיס לבריאה כולה. למשל, בחוכמת הקבלה, המושג אין סוף מייצג חלל אין סופי שממנו נובעת כל המציאות. באופן דומה, בנצרות המדיטטיבית, מחברים כמו מייסטר אקהרט הצביעו על כך שאלוקים מדבר בדממה של הנשמה. זה מוביל אותנו למסקנה מרתקת. שתיקה היא לא סתם מצב של חוסר פעילות, אלא היא מרחב יוצר, המקור שממנו נובעים כל הדברים. עכשיו נחזור למושג מדיטציה. לעתים קרובות המושג הזה נקשר עם טכניקות ספציפיות, כמו נשימה מודעת או חזרה על מנטרות. עם זאת, במובן העמוק ביותר, מדיטציה היא לא משהו שאנחנו עושים, אלא משהו שאנחנו מאפשרים לו להתרחש, מאפשרים לו לקרוא. זו חזרה לדממה הקדמונית ההיא. זו נכונות לנוח במה שאנחנו כבר, מעבר לסיפורים שאנו מספרים לעצמנו. בנקודה הזו, כדאי להזכיר הבחנה חשובה. בזמן שההכרה פועלת בתוך הזמן, במונחים של עבר ועתיד, השתיקה שייכת להווה. הגישה להווה היא למעשה גישה אל הנצחי. השתיקה שהיא נוכחת תמיד מחברת אותנו
עם אותו מימד של על זמניות שעומד בבסיס של כל חוויה. אבל איך ניגשים לשקט הזה בתוך ההמולה של החיים המודרניים? איך? כאן תרגול מדיטציה הופך לכלי בעל ערך רב. לא מפני שהמדיטציה יוצרת שקט, אלא מפני שהיא עוזרת לנו לגלות אותו מחדש. בכל פעם שאנו מניחים הצידה את הזרימה הבלתי פוסקת של מילים ומחשבות, אפילו לרגע, אנחנו מתקרבים לאיכות הפנימית הזו של ההוויה שלנו. כדאי לזכור שהרעיון הזה הוא לא ייחודי למסורות הרוחניות. אפילו בפילוסופיה המודרנית, סופרים כמו סימון וייל הדגישו את החשיבות של השתיקה כצורה של תשומת לב טהורה. וייל מתארת את זה כאקט של פתיחות רדיקלית, דרך להיות נוכח באופן מלא במציאות, בלי לנסות לשלוט בה או להגדיר אותה. בסופו של דבר, המפתח הוא להכיר בכך שהשקט הוא לא משהו שאנחנו צריכים להשיג, אלא משהו שכבר קיים כאן. זהו הרקע לכל מה שאנחנו עושים. ההכרה עם כל המילים והמושגים שלה יכולה להיות כלי עוצמתי, אבל רק שהיא פועלת בהרמוניה עם השקט הפרימורדיאלי הזה. אנחנו יכולים לדמות את זה לנהר זורם. ההכרה היא הזרם, תמיד בתנועה, תמיד משתנה. הדממה לעומת זאת היא קרקעית הנהר, הבסיס שמאפשר לזרם להתקיים. בלי הקרקעית אין נהר. בלי השקט אין הכרה. לכן, בסופו של דבר, האתגר הוא לא להתגבר על ההכרה. לא לדחות את המילים שלה, אלא ללמוד להקשיב לדממה שמקיימת אותן. שם תמונה המהות האותנטית ביותר שלנו. אותה איכות בלתי משתנה, שמתעלה מעבר לסיפורים ולשמות, ושמלווה אותנו מאז ומתמיד. בדממה אנחנו מוצאים את שורש כל המילים ומקור כל הדברים. זהו המקום שבו הזמן עומד מלכת, והעצמי העמוק מתעורר. שם, בדממה הזו, מתגלה המסתורים של מה שאנחנו.